עכשיו שמייקל הסביר את זה בצורה הטובה ביותר. איך אתה מרגיש בנוגע לביקור הזה? האמת שהיה לי מאוד מאוד חשוב מהרגע הראשון שחזרתי לארץ, שזה היה בתחילת מאי, להגיע. לצערי לא היה לי זמן עד היום, ולצערי אני מגיע לפה היום, אני אומר לצערי כי המשפחה עדיין יושבת בירושלים וגלעד עדיין לא חזר. חשוב לנו מאוד להגיע ולתמוך במשפחה ברגעים הקשים, אבל כמו שאמרתי קודם, חשוב לשמור על המודעות ולהזכיר לכל העולם שיש לנו חייל חטוף ויש משפחה שהיא כרגע פה בירושלים שמחכה לשיבה שלו, ואני כמו כל העם מרגיש שאנחנו רוצים שגלעד יחזור. חשוב לנו לתמוך במשפחה. שלית, אתה רוצה להגיד משהו? לא, תודה. אני חושב שהדברים שהם עומרי ומייקל אמרו, הם מדברים בעד עצמם, ואני מודה להם על התמיכה ועל ההזדהות. תודה. תודה רבה. שנתראה יותר.